טוב, בין היתר, הנושא שלך נוגע לאנשים שמפוטרים מהעבודה שלהם מסיבות כאלה ואחרות. אנחנו רוצים לקחת את הנושא הזה למקום אחר לגמרי, הקלטות השימוע על ידי העובדים ותמלול לאחר מכן. מה זה בדיוק אומר? תגידו שלום לליאת בן שי, מנכ"לית המרכז הישראלי לתמלול והקלטה. קודם כל, וואו, יש דבר כזה. יש דבר כזה. איפה הוא יושב במרכז? וגם יש בו צורך. יש בו צורך בהמון המון תחומים ולכל אחד כמעט. סרטטי לנו את המקרה. אני מגיע לשבת אצל הבוסים שלי, אני, זה לא משנה, ישראלי, ומדברים איתי על משהו הרי גורל, ואני רוצה לתעד את השיחה מטעמי. אוקיי. לא הקלטת סתר שזה לא חוקי ואנחנו לא זה, אני על השולחן עם ציוד הקלטה. אתה לא צריך להיות על השולחן עם ציוד הקלטה. כלל האצבע הוא שכל שיחה שאתה חלק ממנה, מותר לך להקליט אותה. כלומר, אז גם, כמו שהוא אמר, בסתר. זה לא סתר. לא, זה לא סתר. בסתר זה... שאת לא חלק מהשיחה. שאת לא חלק מהשיחה, יש חוק של האזנות. אם הטלפון שלי... אוקיי, מדברים איתי, והטלפון שלי בכיס, ואני שמתי על הקלטה, אני מחויבת להגיד להם? לא. את גם יכולה להגיד שלא הקלטת. וואו, וואו, מה הקלטתי? למרות שמקליטה. את לא חייבת להודות? לא. אוקיי. מותר לך להקליט כל עוד את חלק מהשיחה. הקלטתי. הקלטתי. הפיטורים, זאת הייתה דוגמה אחת למה שאנחנו... פיטורים, גירושים. אוקיי. הקלטתי. אבל זה בעצם לא עוזר לי, ברגיל, כי אני לא יכולה לגשת לשום מקום, בטח לא לבית משפט, עם ההקלטה שלי, as is. נכון. כי בית משפט לא מאזין להקלטות. מה שקורה בשימועים, למשל, זה בסוף שימוע, המפטר, או מי שמתעתד לפטר אותך בדרך כלל, מחויב לתת לך פרוטוקול של השימוע, אמור לרשום את עיקרי הדברים, ולהחתים אותך, ואת צריכה לחתום. פרוטוקול, אבל זה רק תקציר האירועים אחרי סינון שנעשה שם במקום, ולא כמו שאמרו את הדברים. במקרה הטוב זה סינון של הדברים. לעתים נתקלנו לא מעט בפעמים שעובדו הדברים, דברים פשוט לא נרשמו. ועובדים שהקליטו, ואז הגיעו לבית משפט, והביאו הקלטה של השיחה. עבור דרכנו, או דרך מתמלל, תמללו את השיחה, ועכשיו יש להם שעה של הקלטה, שבה נאמרו המון דברים. חלקם לא תועדו בפרוטוקול שהעובד חתם עליו. אז הולכים לשופט ואומרים לו, שמע את זה. לא אומרים לו, שמע את זה. לא שמע, תקרא את זה. תקרא. רגע, אבל אני לא יכולה, נגיד אני חרוצה, אני לא יכולה לתמלל בעצמי. לא. קודם כל, כי את לא יכולה להגיש את זה לבית המשפט. שלום, אני ירדן הראל, מה העניינים? לא, מי זאת? אסור, צריך חוות דעת מומחה. ויש כללים. אמרנו שדיברנו בהפסקה, אז חלק מהשאלה שנשאלה זה בעצם איך מעבירים את רוח הדברים. את הטון. את הטון. איך יודעים שלא חתכו חלקים. אם זה לא שאלה, אם הוא אומר את זה כעובדה. יש דברים, את יודעת, גם אנחנו בתרבות ה-SMS'ים, כן, אי אפשר להעביר למשל ציניות. נכון. או סרקזם. ואז יש מריבות הרבה פעמים. כתבת לי ככה, ולא, הכוונה שלי הייתה טובה. זה לא נקרא ככה. כן, לא שאלתי אם את ערה. קבעתי אותה. נכון. למשל, דוגמה, דווקא לאחרונה זה קרה, נכתב המשפט, אנחנו לא לא רוצים. אנחנו לא לא רוצים. כלומר, אנחנו רוצים. או שלא. אנחנו לא לא רוצים. אנחנו לא, פסיק, לא רוצים. הבנתי. או אנחנו לא לא רוצים. פסיק זה קר. אחד מהם אומר כן רוצים, אחד מהם אומר לא רוצים. נכון, שלי דאבל נגטיב. נכון. אם זה סימן שאלה, אם זה נאמר כעובדה, את שומעת או את שומעת? לא, אבל יש גם, אנחנו מאוד מעריכים את העבודה שלך, את עובדת מצטיינת, מדהימה, נננננננ, והכל כאילו נבנה לאיזה משהו, ואת זה אפשר להעלים. אי אפשר לחתוך באמצע הקלטה, מעבר לעובדה שזה לא חוקי. אבל טכנית אפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה, אבל זה יצוין בגוף התמליל. איך ידעו? אם מישהו חתך ממש טוב? זה לפי קולות רקע שאפילו מאוורר, ששומעים ברקע. אוקיי, עכשיו אם מישהו עשה במהלך בפגישה, נגיד ירדן, אנחנו יודעים כמה את מסתדרת כאן ב... חלזונות, אני קורא. מבחינה חברתית. למרכאות, חלזונות. כן, איך את זה אפשר, כאילו, למשל, להעביר בתמלול? לא, שוב את השאלה. מסתדרת מבחינה חברתית? מסתדרת. לשון סגנור. כן, מרכאות כפולות ומכופלות. זה בדרך כלל אפשר להעביר את זה בעזרת פיסוק, בעזרת החיתוך של הדברים. זאת אומרת, איך שמכניסים באמצע מישהו שאומר משהו אחר. וזה ממש אומנות שלמה, שמישהו לא יודע לעשות את זה. אז בעצם את במרכז הישראלי לתמלול, את ושותפייך, קולגות, בעצם מעבירים
הקלטה לטקסט בצורה, בפורמט המקובל, ועם זה מציידים אנשים שבדרך לבית משפט, או ירושין, או כל מיני דברים שרוצים להוכיח, ולא לעשות את זה לבד, ואי אפשר לשלוח הקלטה לבית המשפט, חייבים לתמלל. ליאת בן-שי. להקליט. תודה רבה. תודה רבה. 13